שלום, אני פטל, ברוכים לשבים לאוקטופס טראבלר, פעם שעברה ששיחקתי. הגעתי לעיר וולספרינג, ששם יש לי את הפרק הבא של אולבריק ושל תריו. אם אני זוכר נכון, יש כאן איש אחד או שני אנשים שחוסמים דלת. יש את האיש הזה שפתחתי, שנלחמתי נגדו ונכנסתי לבית והיה בפנים, מה היה בפנים? שתי תיבות סגולות, כן. והיה פה עוד איש שחוסם דלת ש... שכן הבאסתי. והמם היה... נכון. עברתי פזמן, אז אני לא זכרתי הכל. היה לי בראש שיש כאן מישהו שממש קשה להביס, אבל מסתבר שצלחתי להביס אותו בסוף. ועכשיו בעצם אני צריך להתחיל את הסיפור של אולבריק או של... רגע. או של טריון, אז בוא נסתכל לפי הרמה. אולבריק 32, טריון 36. אני יכול את שניהם, אבל אני אתחיל עם הקל יותר. Hear a tale. אולבריק. אחרי ששמעת, למדת מה שאתה יכול מגוסטב, אתה הולך לוולספרינג. ארהארט אמור להיות שם איפשהו. הסיפור עד עכשיו. וכך, אולבריק ניצח בזירה של ויקטור זולו. הביס את גוסטב האביר השחור בקרב אפי. גוסטב חלק את הסיפור על עברו של ארהארט, סיפור על בית שעבד בעוד המלך ישב בשקט, ואיך ארהארט נשבע לנקום בכתר. האם אתה מחזיק בחר שלך רק מתוך נקמה, חבר יקר? למה אתה נלחם עכשיו שהעצמה הזה התמלה? האם גם אתה איבדת את המטרה שלך? אולבריק חיפש תשובות לשאלות האלה, תשובות שהוא יודע שיבואו רק אחרי התנגשות של להבים. וכך אולבריק הגיע לוולספרינג. אין עד איפשהו בעיר הזו. כשאני נתחיל לשאול בסביבה. למה לא גנבתי את זה? מעניין. כשאין איזה מישהו שבטעות... הנה, אנשים... הם לא היו פה מקודם האנשים האלה. Hidden item? מעניין שהם... שאנשים האלה... החדר היה ריק פעם לפני... שמה שהייתי. מוסיף לאקיוסי... מוסיף לאקיוסי. Hidden item. מעניין, אלה אנשים שמופיעים פה רק אחרי שהתחלתי את הסיפור של אולבריק. מעניין. אולי הם ישפיעו על העלילה שלו, יהיו חלק מהעלילה שלו. Well met. סלח לי, האם אתה מכיר אדם בשם ארהארט? ממזר קשוח עם החרב, אתה שומע... האם אתה מתכוון? כן, כולם מכירים אותו כאן. הוא הגן על ההערה שלנו מהאנשי הלטעם, מהנוראים האלה, כש... נראה שהם יעשו את כולנו. אנשים אומרים שהוא המציל, המושיע שלנו, ואתה לא תשמע אותי אומר אחרת. האם יש לכם מושג איפה אני יכול למצוא אותו? אני חושב שאני לא יכול להגיד. לא רואים אותו הרבה, אם להגיד לך את האמת. מה אתה אומר? בכל מקרה תודה על העזרה. אם עכשיו אני יכול לעשות לך דברים... זה...
אוקיי, האיש הזה היה קיים לפני כן, אבל עכשיו הוא רלוונטי לסיפור. עכשיו אני נכנס לפרנויה שיהיה בתוך הבתים אנשים חדשים. רגע אחד, מה? אוי! אוי! האיש שאני צריך ללמוד עליו מחוסר הכרה. כי נלחמתי נגדו. אני חושב שאני צריך לצאת מהעיר ולהיכנס כדי... כמור! רגע, שני hidden items שהתגליתי. נכון. בוא נראה. הנה אחד מהם. heavy coin pouch. אבל למה אני רואה פה רק אחד? הנה השני. עוד heavy coin pouch. בוא נצא מהעיר וניכנס, כי נראה לי ש... שזה יחזיר אותם לחיים. לא. מעניין. זה... אולי פספסתי אותה כשהלכתי כאן. זה כן הוא, אבל פה זה לא האיש הזה. מעניין. לא שמתי לב. אני אסתכל אחר כך על ההקלטה. צריך לי, גברתי, את יודעת, מכירה את האיש הזה שקוראים לו ארהארט? ארהארט? אני מניחה שאתה מדבר על הלוחם ההוא. זה יהיה הוא. לפני זמן מה הוא הציל אחד מה... שיירות המסחר מאנשי הלטאה ואז ליווה אותו לכאן, לעיר, בביטחה. הוא סוג של גיבור באזור הזה, למרות שאני לא ראיתי אותו בעצמי. יש לך מושג איפה אני יכול למצוא אותו? לא יכולה להגיד לך, הוא לא מופיע בעיר הרבה. Thank you. זה מצער. תודה לך בכל מקרה. קצת נמכור להשיג כסף. אולי יש משהו שווה לקנות. חרב. מורידת המהירות בכמעט 100 ל... קודם כל אני אקנה את זה בשביל צריון, השאלה אם... כן, המהירות זה לא דבר שקריטי לי יותר מדי. זה מוריד לו את האלמנטים בדי הרבה. מה, היה כאן כלום, נכון? כן. אתה יכול לעזור לי, אני מחפש איש שהשם שלו הוא ארהארט. ארהארט, אתה מחפש את הלוחם אז. אז אתה מכיר את האיש. כן, ומכיר אותו טוב, כולנו. על החוב שאנחנו חייבים לו. חוב? כן, אתה מבין, העיר הזאת הותקפה על ידי אנשי לטאה נוראים. בעבר הם היו שמחים להסתובב במאורות שלהם, לשבת במאורות שלהם ולהשאיר אותנו בשקט. אבל אז הם התחילו לצאת... ללכת, להתקיף את המטיילים שהולכים מהלוך וחזור. זה היה ממש בלגן עד שארהארט בא והתחיל לטפל בהם בשבילנו. אז איפה הוא עכשיו? זה אני לא יכול להגיד לך. לא רואים אותו הרבה ברחובות. גרמרסי. אני רואה. תודה רבה לך על העזרה.
אוקיי. הם לא נתנו לי, כל הם נתנו לי סך הכל את אותו מידע. אתה שם, מצור. אם לא אכפת לך, אדוני, יש לנו כמה שאלות. על מה? אתה איש שהסתובב בעיר ומפציק לאנשים עם שאלות לגבי לורד ארהארט? שאלתי, חיפשתי אותו, כן? אכפת לך לספר לנו למה? מה אני אגיד להם? אין לי סיבה לשקר, אבל ממה שאנשי העיר אמרו לי, ארהארט הוא אגדה מקומית באזור. מה הם יחשבו אם ידעו שאני, יש לי טינה כלפי הגיבור והמושיע שלהם? החתול אכל לך את הלשון, אדוני, אנחנו יכולים ללכת למקום פרטי, אם אתה רוצה. As you wish. כן, יכול להיות שזה יהיה הכי טוב. איזה חיים אתה חי כאן, ארהארט? האם מצאת מטרה חדשה לחיים פה? האם מצאת סיבה בשבילה אתה אוחז בחרב? ואם אתה מצאת, האם גם אני אוכל למצוא? תהיה שנייה, תן לי להבין את זה. השם שלך הוא אולבריק אייזנברג, ואתה מוכר בתור הלאב הבלתי מתקם של הורנבורג, ממלכה שנפלה לפני כמה שנים. ואתה כאן כדי לחפש את לורד ארהארט שהיה בעבר אביר עמית באותה ממלכה? Just so. זה הסיכום, זה בעיקרון העניין. טוב שיהיה לך, שיהיו לך ברכות, אדוני. זה כבוד לקבל עמית לשעבר של הלורד של הוד, של הלורד שלנו כאן בווילספרינג. הייתי צריך להגיד את זה מיד, אדוני. לא היינו צריכים לעשות את הדבר המבייש ולגרור אותך לחדר המאובק הזה. The truth is, אתה אולי לא תשמח לשמוע את שאר הסיפור שלי. אבל הרבה עבר בין ארהארט לביני מאז הימים שנלחמנו צד לצד. דברים שלא כדאי לחלוק ברחובות, ששם אנשי העיר עלולים לשמוע. Indeed. בכל זאת אני סומך עליך שלא תעצור מעצמך מלחלוק אותם איתנו, סר אולבריק. מי זה? קפטן בייל, אדוני. תשאיר אותנו לבד, אני אדבר עם סר אולבריק בעצמי, באופן פרטי. ברשותך, סר אולבריק. I see. כמובן, יש לי שאלות משלי. אני בטוח שיש לך. אז אני אלך ו אבדוק את האנשים, אדוני. In fact, אתה אמור לדעת שאני הסיבה לכך שהלורד ארהארט נלחם בשביל העיירה הזאת. מה הם מכירים? באמת? לא הבנתי את המשמעות של המשפט. נפגשנו במקרה, אני מניח ששמעת את הסיפורים על אנשי הלטאה? I see. שמעתי שהם התקיפו, שהיו התקפות על מטיילים מחוץ לעיר. Verily. שיירה נכנסה למערב, אבל חיוכים, המזל חייך אליהם על הסוחרים באותו יום. לורד ארהארט נלחם במתקיפים
וליווה את השיירה וחזרה לעיר. כשהאיש אמר לי את שמו, זיהיתי אותו מיד. שאלתי אותו אם הוא היה בעבר אביר של אולמוג, הוא אמר, הוא לא הכחיש את זה. היה לי ברור שהמסע שלו, למסע שלו לא היה יעד, אז הזמנתי אותו להישאר איתנו. בהתחלה הוא היסס, אבל בסופו של דבר הוא הסכים להישאר ולהושיט לנו את עזרתו. עד כמה שאני יכול, היו דבריו המדויקים. I see. והוא עזר לכם להתמודד מול אנשי הלטה, איומי אנשי הלטה מאז. Yes. בהחלט. אנשי העיר מוכרים לו טובה על השירות שלו. אני מניח שאתה רוצה לדעת איפה הוא. אתה בן ברית שלו לשעבר. שני האבירים הכי גדולים של הממלכה, העבודה שלכם. אני לא רואה סיבה להסתיר ממך את האמת. מה איתך? מה דעתך? ממה שזה נראה, העיירה הזאת צריכה את ארהארט. אבל באתי לכאן מוכן לשפוך את דמו אם יש בכך צורך. כדאי לי להתעמת מולו עכשיו? האם זה הזמן הנכון? מצאת מטרה חדשה, ארהארט? האם אתה עכשיו אוחז בלהב מסיבה אצילית? אדם של החרב צריך משהו בשביל להגן עליו. האם זו תשובה שמצאת? אני צריך לפגוש את האיש. אני חייב לדעת. אני צריך לדעת אם הוא מצא מטרה מהסוג שהוא לקח ממני. ואם כן, אם הוא יכול להחזיר לי את מה שאני איבדתי. לא, אין סיבה כלל. תגיד לי איפה הוא. In fact. בסדר, לא ראה את הוא כמובן. Dire news. קפטן אדוני, זה הליזרד מן. קבוצה גדולה שלהם. עדר שלם שלהם. What's that? איפה? לזזל. הולכים ישר לעיר, אדוני. ובמספרים גבוהים יותר ממה שאי פעם ראינו. Curses. מה לגבי לורד ארהארט? הוא הלך למערות, אדוני. נלחם לבדו בפעם האחרונה ששמענו. שיני האלים, איזה ביטוי מוזר. שיני האלים, אנחנו יכולים רק להתפלל לשלומו. בינתיים תאספו כל איש בר יכולת שאתם יכולים. וצאו לפגוש את העדר. העיר באה ראשון, העיר באה קודם כל. ברגע שאנחנו נסלק את ההתקפה ההיא, אנחנו נוכל לבוא לסייע לארהארט. אדוני. תעזרו לי, האם תיתן לי לעזור? Yes. לתת לך? אנחנו נקבל אותך. אנחנו נצטרך כל חרב שאנחנו יכולים להשיג. התכוננו לקרב. אנחנו יוצאים מיד. כן! סר אולבריק, לך חי כשאתה מוכן. בוא ניפגש בשביל צד הנהר. As you wish. אני אהיה שם. להגן על העיר הזאת זה הדבר הראשון. יהיה זמן אחר כך למצוא, מספיק זמן אחר כך למצוא את ארהארט. בוא נעשה בנטר ונשמור. נווה מדבר. פונט. סימן לחיים, אות לחיים בלב המדבר השומם. Just so. בהחלט. נווה המדבר הזה מספק מים לכל העיירות שבאזור. באמת.
כן, יש כפרים, מצחיק שזה שיחה מאוד השקטה ושלווה הזאת עם המנגינה הלחוצה. לכמה כפרים יש בארות קטנים, אבל שום דבר לא מספק, משתווה לכמות המים שיוצאת מכאן. התרבות פרחה במקום הזה מאז הימים עתיקים. זה באמת סוג של נס, נווה המדבר הזה. ברכה מהאלים. אז אני חייב לעשות מה שאני יכול לעשות, אני חייב לעשות מה שאני יכול כדי להציל את התרבות הזאת. אתה איתי? כמובן. יהיה לך את התמיכה מלאה שלי. מה עם האומץ שלך והמוח שלי? אני לא יכול, אני יכול מעז להגיד שאנחנו בלתי מנצחים. הלוואי שזה יהיה ככה. אוקיי, סיולבריק, אנחנו מוכנים כשאתה מוכן. רציתי ללכת לשמור. אוקיי, אוקיי. אז אני רואה שפה עכשיו יהיה לנו קרב לפני שאנחנו ממש קרה מתחילים לצאת. שמרתי הרגע. בואו ננסה. פשוט כנראה יהיה לנו עכשיו כמה קרבות. יפה. אנחנו צריכים קודם כל להבטיח את האזור ולראות שלא מגיע צרות, לא מגיע, אין פגיעה בעיירה. גאוג. הנה אנשי הנטות. הם כבר כאן. התכוננו אנשים. מתה. יש לי תחושה שחרב. לא חרב, אוקיי. או לא, מורל. תעשה רייביליטיישן לסיירוס. התחלה לא טובה של הקרב, בוא נגיד את זה ככה. קידון? קידון, אוקיי. מויש. צריך לשים לב לסדר הפעולות שלהם. היי, עכשיו שאני חושב על זה, יש לי כאן שלושה אנשים שיכולים להשתמש בקידון, במטה. Before the Huntress. Phew. With each bat, I grow stronger. המנגינה לא עברה למנגינה של ניצחון, מה שאומר שיהיה לי פה כמה קרבות, זה הניחוש שלי. היי, אבן סוף, תשמרו על עצמכם. כן. אבל יש להם, הם שונים. קרח, אוקיי. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשבור אותם בתור רמבה. אז אני לא אעשה קרח, אני אעשה התקפות אחרות. הורדתי לו את ה... הייתי צריך להגיד עם אלפין לרפא אותו. תרפא את אולבריק. ועכשיו, סריון. מרקת קרח אחת על כולם. ועכשיו כשהם שבורים, בואו ננסה דברים אחרים. בואו ננסה חשמל. לא חשמל, אבל הם מתו. לא, אבל זהו, עכשיו... היי, סיירוס על הרמה. עצרנו אותם. לבינתיים. אתה חושב שלורד ארהארט בסדר, אדוני? בטוח, אדוני? אם מישהו אחד יכול לשרוד את זה לבד, זה יהיה הוא. ובכל זאת, נגד הכמות הזאת היא... הייתי שולח לו תגבורת, אבל...
תן לי ללכת. אני יכול להכפיל את הסיכויים שלו. I am in your debt. זלח במהירות, סר אולבריק. ותודה לך. הריח של פלדה ושל דם זה שם אותי במוחי בקרב אחר. האחד שנגמר בנפילתה של הורנבורג. זה עולם אחר בשבילי עכשיו. אני בקושי יכול לזכור את האיש שהייתי אז. האם שנאה הניפה את החרב שלי? האם פחד? טה-טה-טה-טה. לא, זה היה למטרה יותר עליונה. I swear on my blade. על החרב הזו אני נשבע להגן על העיר הזאת ואנשיה. Verily. המילים שלך נותנות לנו אומץ, אדוני. אנשים, תקימו קו על העמדה הזאת. אל תדעו לאף אחד מהחיות הפיריות האלה לעבור. כן, אדוני. May the gods guard your blade. Hey. I see. ושלך גם. נשמור, כמובן. לא נראה שיש באזור הזה איזשהו משהו, אבל אני יודע, אולי מסתתרת פה איפשהו תיבת אוצר. לא, נראה שאין. Can't we settle this like gentlemen? חשבתי אולי יש. אאו. אאו. או, קרח, אוקיי. Don't start things you can't finish. Ha! ידעתי שיהיה פה טבעה אחת, לפחות. כסף. נראה ש... עוד עמדת שמירה. רגע. פה הכניסה למערכת, חשבתי שזה למעלה יהיה, אבל אני רואה את הלפיד הזה, אז מה יש פה למעלה? חשבתי שיש פה שער כזה. יש פה שער כזה. I've done my research on you. אוץ'. מה עם אש? אוץ'. אוץ'י אוץ'. מה עם גרזן? לא. Here we go. מה עם מטה? תנסה לגנוב לא אספי. מה עם סכין? לא סכין. קרח? עם קרח גם כן. אז מה אותו דבר כמו הקרב הקודם שהיה לי? You should have studied harder. ואולבריק על הרמה, יפי, מעולה, כי מה שנגמר לא אספי. טוב, אני חושב שפה נגמר המשחק שלי. פעם בה אני הולך להיכנס למבוך ולמערה של האנשי התלתה הזאת, בינתיים. אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ולביי.